איכשהו יוצא שכל שנה כשהיום הולדת שלי מגיע גם שליח עם חבילה ענקית ואומר לי, וואלק, זה בשבילך, ואני אומר לו, היי, תשמע, זה היום הולדת שלי היום, וכן, זה לא מתנה ליום הולדת, זה מוצר שהגיע לסקירה, אבל חבר'ה, השנה אם המוצר הזה היה מגיע ליום הולדת שלי בתור מתנה, הייתי יכול להגיד לכם שהייתי מאוד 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 נהנה, כי אני הולך לדבר איתכם על כל מה שהגיע בתוך הקופסה הענקית הזאת, שאיכשהו סביב נובמבר יוצא שאני באמת מתעסק עם פרויקטים כאלו, כי מדובר באמת בחודשים שבהם אנחנו מתעסקים עם מעבדים חדשים או מוצרים שמגיעים לעולם המחשבים שלנו, וספציפית פה יש מוצר של אינטל שאני שומע עליו כבר יותר מפעם אחת, כשאני טס לחול. פעם ראשונה ששמעתי עליו היה כשביקרתי בטיואן בתערוכת קומפיוטקס, ופעם שנייה כשביקרתי בברלין. וסוף סוף הוא פה, אתם כבר יכולים לראות מה אינטל למעשה שלחו לי. השנה זה הגיע בצורה קצת יותר ייחודית, כי זה גם הגיע עם המעטפת שמאפשרת לי לבנות מחשב מעודכן, חזק, עוצמתי ויעיל, שגם יש לו את כל מה שצריך מסביב למעבד עצמו, כדי שהוא יעבוד כמו שצריך. אז האם באמת הצלחתי לשדרג את המחשב שלי, שגם ככה היה סופר עוצמתי וחזק? אני הולך לספר לכם הכל היום, כשנדבר כמובן על המעבד החדש של אינטל, האינטל קור אולטרה 9285. ושנייה לפני שאני מתחיל, אני רוצה להזמין אתכם, רגע, ללחוץ הכפתור עליי, כדי לתמוך בעוד בן אדם, שמספר לכם על טכנולוגיות פה ביוטיוב, וזה די כל מה שהוא עושה בשבילכם, וכמובן בשביל עצמו, בואו בסוף גם אני נהנה מזה בטירוף. אז תודה רבה על הלייק שלכם, אני אגיד תודה גם לאינטל, שבזכותם יכולתי לעשות את הסרטון הזה, כי הם שלחו את כל הציוד הזה, שאני אוכל בסופו של דבר להרכיב איתו מחשב. אני גם מדבר על כל חלקי המחשב שהשתמשתי, כי השתמשתי בחלקים סופר מעניינים שישבו פה חלקם הרבה זמן, וחיכו לסרטון כזה. אבל בואו נתחיל מהדבר הכי גדול פה, וזה בעצם המעבד החדש של אינטל, או יותר נכון סדרת המעבדים החדשה של אינטל, הקור אולטרה 200S. למעשה מדובר בסדרת מעבדים שמבוססת על ארכיטקטורת אירו לייק החדשה, שהיא מהווה קפיצת מדרגה משמעותית עבור אינטל. ומהרבה בחינות, המעבד הדגל פה הוא הקור אולטרה 9285K, שלמעשה איתו אני עשיתי הרכבה של מחשב. זו הרכבה מלאה של מחשב, כולל לוח M שהגיע יחד עם המעבד עצמו, זיכרונות מהירים וגם קירור יעיל ביותר. המעבד הזה הוא מעבד דגל בעל 8 ליבות פי-קור או פרפורמנס קור. אלו למעשה ליבות הביצועים, שהם הליבות החזקות שיש לנו למשימות כמו משחקי וידאו, רינדור וידאו, או כל מיני דברים שדורשים באמת את כל הכוח של המעבד. ובנוסף לזה יש פה 16 ליבות אי-קור או ליבות יעילות, שהם הליבות שאנחנו נשתמש בהם כשאנחנו לדוגמה מפעילים תוכנות אחרות שלא דורשות ביצועים גבוהים מהמעבד. שורה התחתונה, המעבד הזה מציע שילוב מרשים מאוד של ביצועים ויעילות, עם תדר מרבי של 5.7 גיגהרץ לליבות הפי-קור ו4.6 גיגהרץ לליבות האי-קור. המעבד כולל 32 מגה-בייט של אינטל סמארט קאש L3, ויש פה מעטפת חום TDP של 125 וואט, שמצביע על צריכת חשמל נמוכה יחסית למעבד כזה. עכשיו, בקופסה עצמה אינטל גם שלחו את הקור אולטרה 5245K, שגם איתו אני מאוד מקווה, נעשה בנייה בקרוב. ועכשיו דבר אחד אני חייב להגיד, אחרי שכמובן סיימתי את הבנייה של המחשב, הוא נמצא פה למעשה כבר חודש בשביל המשחקי וידאו שלי. שורה תחתונה, הוא מספק שיפור משמעותי מול מה שהיה לי, ולא רק בגלל המעבד עצמו, פשוט הרכיבים חדשניים יותר. יש הרבה תכונות למעבד הזה, מעבר לכוח העיבוד עצמו, שהם פשוט נהדרים וסיפקו לי שדרוג מסוים בכל מה שקשור לדוגמה להעברת קבצים, כמו עם Thunderbolt 4. מדובר במחבר שנתמך על ידי המעבד עם מהירות העברת נתונים של 40 גיגביט לשנייה, שזה מאפשר לכם לחבר את קני אחסון חיצוניים חדשים ולהעביר קבצים במהירויות שלא ראינו עד כה. עכשיו יש לי את כל התוצאות של הבדיקות, ואני יכול להגיד לכם שלי אישית כן היה שיפור מ-14900K, אבל זה בעיקר בגלל ששאר הרכיבים שהיו לי במחשב לא היו מעודכנים עם המעבד הזה, ופה יכולתי לבנות מחשב חדש עם מעבד חדש ורכיבים מעודכנים, ושם כן יכולתי לראות שיפור שאנחנו תכף נדבר עליו. אבל בשורה התחתונה, על הנייר המעבד הזה לא פה כדי לתת לכם שיפורים משמעותיים, במיוחד אם אתם נמצאים בסדרת 14 של אינטל, אבל הוא כן נותן הרבה יותר בכל מה שקשור ליעילות ואיך שהמעבד עובד, והוא פותח דלת למי שלמעשה ירצה להיכנס לעולם האוברקלוקינג, עם מעבד יעיל יותר ומעודכן יותר. כשאני אומר מעודכן יותר, אני מסתכל על רכיבי המעבד עצמו, כמו לדוגמה ההוספה של NPU או יחידת עיבוד נוירונית, שלמעשה מספקת למעבד אפשרות לבצע חישובי בינה מלאכותית על גבי המעבד עצמו. ה-NPU הוא מעבד ייעודי שמיועד להאצה של משימות בינה מלאכותית או AI, ויעזור למחשב שלכם לבצע פעולות כמו זיהוי תמונות, עיבוד שפה טבעית ולמידת מכונה. אבל אנחנו עדיין מאוד מוקדם בשלב הזה, והרבה מהתוכנות שיש לנו
לא בדיוק משתמשים ב-NPU כמו שצריך. אני כן רואה כל מיני תוכנות, כמו לדוגמה תוכנות של אדובי וכאלו, שכבר מתחילות לחפש את ה-NPU הזה, ולראות איך הן יכולות להשתמש בו, אבל אני חושב שבזמן הקרוב, בחצי שנה, שנה הקרובה, אנחנו פשוט נראה עוד תוכנות אומרות לנו, היי, יש לך NPU, עכשיו אתה יכול לעשות ככה וככה וככה. ועוד משהו שאני חייב להגיד, ה-NPU פה לא מספק מעטפת חישובים גבוהה, כמו שלדוגמה ראינו במעבד לניידים של אינטל, בלונר לייק, שם היה מספיק טופס או יכולות חישוב ופעולות ל-NPU שמאפשרות לדוגמה להפעיל את ה-Copilot פלוס במערכת ה-Windows, זה משהו שלצערי לא יהיה אפשר לעשות עם המעבד הזה בנייחים עדיין, בגלל כמות הטופס שיש למעבד הזה, שהיא פשוט לא מספקת. אם ראיתם את הסקירה שלי למעבד הנייד של אינטל, לאינטל יש גם תוכנה שנקראת אינטל AI Playground, שגם היא לצערי, נכון להיום, לא נתמכת עדיין עם המחשב הזה, ואי אפשר למעשה להשתמש בה בשביל ביצוע פעולות AI. ורגע לפני שאני מדבר איתכם על כל הרכיבים שהגיעו בקופסה הזאת, אני רוצה רגע לדבר על הציונים שקיבלתי, כשבדקתי את כל המחשב, מיד לאחר שסיימתי להרכיב אותו. מבחן סינבנץ' שהמעבד הזה קיבל ציון מצוין במולטי-קור, שזה ריבוי ליבות של 41,762 נקודות, ובסינגל קור, ליבה בודדת, 1,967 נקודות. וגם ב-CPU פרופיל של 3D Mark קיבלתי ציון נהדר של 18,767 נקודות בריבוי ליבות, ובליבה בודדת, 1,199 נקודות. וכשמשווים את זה למחשב הקודם שלי עם 14900K, אפשר לראות שיפור משמעותי בכל מה שקשור לריבוי ליבות, אבל לצערי לא את אותו ציון שקיבלתי בליבה בודדת, וזה נובע בעיקר בגלל שהמחשב הקודם שלי לא היה לו קירור טוב ולא היה מעבד יעיל, כמו המעבד החדש שבדקתי עכשיו של אינטל. ואת המעבד הזה בדקתי גם במבחן טיימספיי, שם ה-CPU סקור שלי היה 15,082. משם המשכתי למבחן CPU Z הקטן שאני מאוד אוהב, ששם המעבד קיבל 18,791 נקודות. זה שם אותו בדיוק קצת מעל 13,900K ומתחת ל-14,900K מבחינת הציון. הסוקט או התושבת שאנחנו למעשה נצטרך כדי להתקין את המעבד הזה, היא למעשה ה-LGA 1851 החדשה, שהמספר הזה מסמל את מספר הפינים למעשה. ובשביל זה השתמשתי בלוח M שהגיע במארז, שהוא פשוט מדהים. מדובר ב-ASRock Z890 טייצ'י, מדובר בלוח M שכולל טכנולוגיית Thunderbolt 4 לחיבוריות מהירה, הוא תומך בזיכרון DDR5 עם XMP 3.0 לביצועי זיכרון קיצוניים. וכמובן שהוא משולב גם אחסון M2 כדי שאנחנו נוכל להתקין את האחסונים הכי מהירים שיש. והמעבד החדש תומך גם כמובן במהירויות רשת סופר מהירות, ויש לנו פה תמיכה בווי-פיי 7 שיאפשר לנו לעבוד במהירויות רשת אלחוטית של עד 40 גיגביט לשנייה ואפילו יותר. יש פה גם מחברי רשת של 5 גיגביט לשנייה ו2.5 גיגביט לשנייה. אם אתם צריכים הרבה אחסון, יש פה גם כרטיס הרחבה ל4 אחסוני SSD נוספים מעבר למה שיש לכם על הלוח. וכן, קצת תאורת RGB למי שזה חשוב. משם מיד עברתי לאחסון כשהיה לי מאוד מאוד חשוב לשים פה אחסון מהיר שמגיע גם עם צלעות קירור מובנה כדי שאני בסופו של דבר יוכל לשים אותו איפה שבלוח שלי אין איזשהו קירור מובנה שמאפשר לי לקרר את הכרטיס. פה בשיתוף עם Western Digital בחרתי להתקין את ה-Western Digital Black או WD Black SN 850p, למעשה מדובר באחסון שמגיע עם צלעות קירור מובנות וגם הוא מותאם להתקנה בקונסולת הפלייסטיישן 5 בגלל קצב המהירות העברת קבצים הגבוהה שלו, וכמובן במקרה שלי הוא גם מתאים להתקנה במחשב. מדובר באחסון SSD מהיר מדור רביעי עם קצב קריאה של 7,300 מגבייט לשנייה וקצב כתיבה שבמבחן ראיתי הגיע ל-6,339 מגבייט לשנייה. קצב הקריאה במבחן אגב היה 6,880 מגבייט לשנייה. זה נשתמש בווסטרן דיגיטל בכל המחשבים שיצא לי לבדוק לאחרונה, והם סופר אמינים בכל מה שקשור לאחסון שלהם. האחסון M2 שלהם גם מגיע בכל מיני תצורות ומחירים שמתאימים גם לקונסולות שלכם, וגם כמובן במקרה שלי להתקנה במחשב, אני סופר ממליץ. משם המשכתי לספק כוח, השתמשתי פה בגיגבייט P1000GM, הספק כוח הזה יושב אצלי משהו כמו שנה, אני הזמנתי אותו מחנות TMS, שזו חנות של מחשבים שאני מאוד מאוד אוהב, ויש לה פשוט הכל, והם גם עושים הרכבת מחשבים. בסופו של דבר מדובר בספק כוח מודולרי נהדר, שמדורג כ-80 גולד, יש לו הספק של 1,000 וואט, אז הוא בהחלט מתאים למעבד הזה, יחד עם כל כרטיסי המסך החדשים שאני אתקין עליו, והוא ספק מודולרי מלא. זה מאפשר לכם לחבר רק את הכבלים שאתם צריכים, וככה לחסוך הרבה מהבלגן שיש בדרך כלל במארזים, עם כבלים שאתם לא משתמשים בהם. החיסרון האחד של הספק הזה זה בגלל שהוא לא חדש, אז אין לכם למעשה את המחבר של ATX 3.1, וזה בשורה התחתונה אומר שעדיין צריך לחבר 3 כבלים לכרטיס מסך חזק לדוגמה, אם זה מה שאתם מתקינים. אז אם יש לכם קצת תקציב, לכו על ספק מעודכן מהסדרה הזאת או מסדרות אחרות, שבסופו של דבר יש לו את ה-ATX 3.1 הזה, ותוכלו לחבר כבל אחד שהולך מהספק לכרטיס מסך ומספק לו עד 600 וואט. למעבד הזה יש עוד איזה שוס אחד ענק, וזה התמיכה שלו בזיכרון מהיר, כאשר אפשר לקבל פה תמיכה בזיכרון מהיר של עד 6,400 מגה טרנספרס לשנייה.
אז בשביל זה אינטל דאגו לזה שבאמת נוכל לבדוק אותו עם זיכרון כזה מהיר. הם שלחו את ה-G-Skill Trident, זה פעם ראשונה שאני בודק את הזיכרונות שלהם, מדגם Z5CK. למעשה מדובר בזיכרון DDR5 בקצב של 8,600 מגה טרנספרס לשנייה, שני סטיקים של 24 גיגה בייט כל אחד מהם, שבסוף מספקים 48 גיגה בייט של זיכרון SSD DDR5 מהיר. קודם כל זה נחמד לראות שיש זיכרון דואל צ'אנל שאפשר להריץ בקיבולת כזאתי, ומעבר לזה, לקבל מהירויות שהן באמת מטורפות בכל מה שקשור לקצב העבודה של הזיכרון, וזה משהו שמורגש. ברגע שאתם מתחילים להתעסק עם המחשב, אתם פשוט מרגישים את זה, בין אם זה למשחקי וידאו, או לעריכת וידאו, או לכל תוכנה אחרת שאתם תריצו, זיכרון מהיר יותר, זה משהו שאתם תרגישו. רק חשוב שאם אתם משתמשים בזיכרון מהיר, תדעו שאם אתם עושים לו את התהליך הזה של XMP והאצה וכולי, בקצבים המהירים יותר והגבוהים יותר, אתם רוצים לשים לב שעדיין שמרתם על היציבות של המחשב. כי לי יצא בעבר כבר להגיע למצב שהלכתי על האצה כל כך גבוהה שהמחשב פשוט היה לא יציב. ופה זה לא המצב כמובן. ואני רוצה לקנח עם הקירור והמארז שהשתמשתי בו. אז באופן כללי הקירור שהגיע פה באמת מדהים. זה קירור נוזלי 360 מילימטרים שנקרא Light Loop של Be Quiet. זו פעם ראשונה שאני בודק את המוצרים שלהם, אבל באמת נהניתי להרכיב עם הקירור הזה. קירור גדול 360 מילימטרים, והוא דאג לזה שליבות המעבד הזה לא עברו את ה-84 מעלות, בזמן שאני הרצתי אותו במבחנים אינטנסיביים. כמובן עדיין הבאתי תוצאה מרשימה במבחן סינבנץ' של מעל ל-41,000 במבחן ריבוי ליבות. המאוורר 9 להבים שלו סופר שקטים, ותאורת ה-RGB פה פשוט בכל מקום נראית נהדר ונשלטת גם על ידי תוכנה. וגם מבחינת ההתקנה, כל החיבורים פה הולכים לקופסת חיבורים ARGB PWM, זה אומר שהוא גם שולט בתאורה וגם שולט במחברים שמפעילים את המאווררים. הקופסה הזאת היא קופסה אחת שתוכלו לחבר אליה עד 6 רכיבים, והתקנה סופר פשוטה, אבל היא כן משאירה הרבה כבלים שתצטרכו לסדר אותם בזמן ההרכבה במארז. ולקינוח הרכבתי עם מארז שנמצא המון זמן אצלי פה במחסן, וסוף סוף יכולתי להשתמש בו. רציתי להשתמש בו הרבה לפני זה, אבל איכשהו זה לא הגיע למצב הזה. ולמעשה היה פה בערוץ לפני 4 שנים של חברת גמדיאס, שפגשתי אותה גם מאז בטיואן, וסוף סוף יצא לי באמת להשתמש במארז שלה, שזה משהו שלא יצא לי לעשות עד היום. אז המארז הזה כבר לא רלוונטי לכם, אבל אני הולך לספר לכם בכל מקרה על איך היה לי להרכיב איתו. מדובר בטלוס M1B, למעשה הוא לא מעודכן בכלל, והוא מארז אבל סופר קומפקטי שכן הצלחתי להכניס אליו את הכל, כולל הקירור 360, שלמעשה הייתי צריך להרכיב אותו בחלק הקדמי שלו, כי למעלה במארז פשוט לא היה מקום לכזה קירור, אלא קירור רק 240 מילימטרים. אבל סוף סוף יכולתי להשתמש במארז הזה. מארז נחמד סך הכל, יש לו גם כיסוי נגד אבק בחלק העליון, אין לו פילטר אבק בחלק הקדמי, שזה יכול להיות בעיה, אבל הוא כן מעניין מבחינת הכפתורים שלו, כי יש לו פאנל כפתורים שאפשר לנתק, שנמצא בחלק התחתון, אפשר לפרק אותו ולמעשה לשים אותו בחלק העליון. אבל אספר לכם את כל זה, כי בקרוב הולכת להיות בנייה עם ציוד חדש של מחשב, עם גמדיאס, ואתם הולכים לראות את זה פה בערוץ, אז עכשיו אתם גם יכולים להגיד, היי צביקה, אני זוכר שראיתי אותך בסרטון ההוא, אז עכשיו סוף סוף אתם בונים ציוד חדש שלהם מעודכן של גמדיאס, אז זה גם הולך להגיע פה בערוץ. עכשיו אני חייב לדבר על הנושא שהוא באמת קרוב מאוד לליבי, וזה כל מה שקשור למשחקי וידאו. במחשב הזה עשיתי משהו שלא עשיתי אף פעם, וזה בפעם הראשונה התקנתי משחק וידאו במחשב שאין לו כרטיס גרפי יהודי. בגלל שלמחשב הזה, או למעבד הזה יותר נכון, יש iGPU חזק, אמרתי, היי, בוא ננסה להתקין פורטנייט ולשחק פורטנייט בלי להתקין כרטיס גרפי שאני אצטרך לצורך העניין לקנות, וזה עבד פשוט מצוין. הצלחתי לשחק פורטנייט ב-1080p אמנם, אבל עדיין בהגדרות גבוהות, ואפילו לנצח את המשחק, וגם נהניתי מכל רגע, וזה בהחלט מספיק כדי לנצח במשחק הזה, גם לאדם כמוני שהוא אולי פעם שנייה בחיים משחק פורטנייט, כי פעם ראשונה היה על גבי לפטופ, שאם אתם זוכרים שסקרתי לא מזמן. אז אפילו לגיימינג מקבלים פה מעבד שהוא מאוד חזק, גם מבחינת הביצועים שלו בכל מה שקשור לריבוי ליבות ויעילות של ליבה בודדת, ואם מוסיפים לו כרטיס גרפי, אז אפילו גם מאפשרים לו לשחק את המשחקים החדשים מן הסתם הטובים ביותר, וגם בלי, אפשר לעשות את זה עם כמו שראיתם פורטנייט, אבל בשורה התחתונה מדובר פה בסוף במערכת חדשה, שאתם כן תצטרכו לקנות לוח M חדש בשבילה. למעשה מדובר בפלטפורמת ה-Z890, שכבר אפשר לראות הרבה לוחות M חדשים שהגיעו לשוק, שלמעשה נמצאים בפלטפורמה הזאת, וזה כן יעלה לכם הרבה כסף, כי אתם תצטרכו לא להשתמש בכל מיני דברים כאלה, שיש לכם כנראה גם את הזיכרון אתם תשתדרגו, אז יש פה שיקול של מחיר, אבל מי שנכנס מחדש לעולם המחשבים הנייחים, זה נקודת זמן מצוינת, כי מקבלים פה מעבד סופר יעיל,
באותה רמת מחיר של המעבדים מדור קודם, ובשורה התחתונה, גם את ה-NPU הזה, שאנחנו נתחיל לראות אותו יותר ויותר בכל מיני תוכנות, בא לידי ביטוי עם חישובי בינה מלאכותית בקרוב, ואני מבטיח להמשיך לעדכן איך זה בא לידי ביטוי בעולם שלי. אז אני מקווה שנהנית רגע מהפרויקט יום הולדת המטורף הזה עבורי, זה היה משהו שהתעסקתי איתו במהלך כל החודש האחרון, ואני כמובן אמשיך לספר לכם על פרויקטים כאלו מעניינים, ועל הבנייה הבאה של המחשב, אם אתם תרצו לראות אותה, תעדכנו בתגובות, ואני אפילו אקליט עליה עוד סרטון, כי אני בדיוק מתחיל לעבוד עליה עכשיו. אז תודה רבה לאינטל, שדאגו לזה שאני אוכל לספר לכם על הדור הנוכחי והחדש שלהם, ואני אספר לכם ככה על עוד דברים בהמשך, יחד איתם. תודה רבה לכם שצפיתם, אני הייתי צביקה, חצו לייק אם נהנתם בסרטון, ואני אראה אתכם בסרטונים הבאים. יאללה ביי.